אהלן חברים וברוכים הבאים ליערות הגשם של קוסטה ריקה. איזה אושר לחזור ליערות הגשם של קוסטה ריקה. שכרנו את הג'יפ הזה ב-$13 ליום, אבל יש קאץ' עם משכורות רכב בקוסטה ריקה, אני אסביר על זה אחר כך. בכל מקרה שווה להזכיר רכב שהוא 4x4 כדי להגיע למקומות הקסומים האלה ומקומות אחרים שבאמת חייב ג'יפ. אנחנו נמצאים כרגע באגם מלאכותי ארנל. האגם הזה זה בעצם פרויקט שהתחיל בשנות 79, והסכר וכל המערכת שהקימו מספקת 70% מהחשמל של המדינה. ברקע יש את הר הגעש של ארנל, אתם לא רואים אותו, אבל זה אמור להיות לך נקודת הספיד שיש שם יפה. יש פה הרבה מאוד מעיינות חמים, רובם עולים כסף, זה בחינם, אפשר פשוט להגיע ולהיכנס. אז נתחיל כמובן עם החינם, שזה את האמת אחלה מזג האוויר כי די קריר. מחר גם נלך לאחד שהוא סופר מפנק, יש פה מלא, פשוט תבחרו מה שמתאים לכם לפי התקציב. איזה מגניב. אז כאן כמו שאתם רואים יש נחל עם מים קפואים, ואז פה יש את הנחל עם המים הרותחים. אז אם אתם רוצים כזה פושר אפשר פשוט לשכב פה, אם אתם רוצים מים יותר חמים פשוט תעלו במעלה הנחל. חמש דקות נסיעה מלה פורטונה. יש פה מעפלים ומקום להיכנס בחינם. הולה, כמו סטאס? ביין, ביין. פורה וידה. איך אני מת על המקומיים, כל מקום, פורה וידה, פורה וידה. והגרסה שלהם ל-Life is Good. פשוט לא אמיתי שהמקום הזה כל כך קרוב לעיר. האמת שזה קצת מוזר כי יש את הגשר שעובר למכוניות, ואז מלא טבע וירוק והנחל והצבע של המים. אנחנו המשכנו קצת בתוך היער כדי למצוא באמת פינה יותר שקטה. אם אתם רוצים לקפוץ זה שם למעלה, אולי אני אעשה את זה אחר כך. המים בטח קפואים. אחלה מים, האמת שציפיתי שהם יהיו קרים. גם אחלה קפיצה. וואי, אולי הדרך הכי טובה לפתוח את היום, אה? איזה מקום מגניב, יאללה. כאילו שהתחלנו איתו עם היה מלא גשם, אז אמרנו יאללה, נבוא לפה. לא רק זה שזה מקום הרבה יותר מדהים מה שחשבנו, גם השמש יצא. אז כאילו, שרפנו איתו עם שמש פה, אבל בהחלט שווה את זה. הולה, כמו סטאס? בוקר נהדר, איזה כיף להתחיל את היום בג'ונגל. אפשר לראות את המפל מאחוריי, אם אתם לא רואים אותו אתם בטוח שומעים אותו. זה משהו כמו 10 דקות נסיעה מלה פורטונה, זה המפל של הפורטונה, מקום סופר מפורסם, פארק לאומי, $18 כניסה, והיום יש מזג האוויר יפה, אז אנחנו במפלים, ואם המזג האוויר ימשיך להיות יפה אולי גם נמשיך להר הגעש, אבל זה כבר תלוי בהר הגשם. איזה מגניב, הכפר טיפי שבנו כאן, אותנו שמה בחדרים ואנחנו על בסיס מקום פנוי, עצים שמקיפים אותנו, את הנחל מצד ימין, את הלטאות הענקיות ששוכבות להם בבוקר ליד הבריכה, וזה פשוט מרגיש חלק מהטבע, מרגיש נכון, ומפה בעצם אנחנו יוצאים לכל הסיורים המגניבים שיש באזור. תראו איזה יופי, הגענו למעיינות החמים של אקו תרמלס. אין אמורים ללכת להר געש, אבל כמו שאתם רואים, המזג האוויר תוך שנייה התהפך והפך להיות גשום, שזה מושלם למעיינות חמים. אני אתן לכם טיפ קטן לטיולים, תבינו שאי אפשר לראות הכל, ותוכניות זה overrated, אז פשוט תזרמו עם מה שבא. ויש כזה מזג האוויר, זאת אומרת שזה אחלה זמן לבוא למעיינות החמים,
מעיינות חיים זה חלק בלתי נפרד מלה פורטונה, יש פה הרבה מאוד, כמו שראיתם ביום הראשון, זה אחד היפים, כמו שאפשר לראות, זה באזור 40 דולר כניסה, יש פה גם מסעדה ובר. טיפה יותר משלוש שעות של נהיגה הפייפייה, הגענו למונטה ורדה, שאני רואה הרבה אנשים שמתלבטים או-או, אז נכון, שתיהם בערים, אבל הנוף שונה לגמרי, אנחנו ממש בתוך קלאוד פורסט, ויש פה נקודת תצפית מדהימה, אבל כמו שאתם רואים, אנחנו בתוך הנעד, נחכה שיזוז, ואז אמורים לראות פה את כל האגם ואת המפרצים ונוף הפייפה. לא יודע אם אתם רואים, אבל די קר פה. הזמנו את הג'קוזי, זה בחינם, רק צריך להזמין את זה בגלל הקורונה, אז שלא יהיה יותר מדי אנשים. בדיוק קיבלנו איזה וולקאם דרינק, הספקנו לשחק קצת פול. יום ראשון במקום, אני תמיד קורא לזה יום הסתגלות, אז בדרך כלל ביום הראשון לא עושה תוכניות, פשוט נח, אוכל טוב, נהנה מהפסיליטיז, ומחר נצא לחקור את האזור הכל כך יפה הזה. בוקר נהדר, מונטה ורדה נחשבת ליעד תיירות מרכזי לכל מה שקשור לאקו-טוריזם, מושך לכאן הרבה מאוד חובבי טבע. אנחנו נמצאים בגובה של 1400 מטר, את האמת שדי קר פה בערבים ובבקרים. הבוקר שלנו יום באמת יפה, נקווה שנמשיך ככה. יצאנו להייק של 8 קילומטר שנקרא אל טיגרה, שיש פה כמה מפלים. מה שחשוב על הייק הזה, אפשר לסגור אותו דרך הסלינה, אבל הייק בעצם זה חבילה שכוללת צהריים ורכיבה על סוסים. אני מן סתם לא רוכב על סוסים, אז בעצם אנחנו סגרנו את הטור הזה בלי הסוסים ובלי ארוחת צהריים, פשוט כניסה לפארק, ועושים את המסלול לבד, הוא מסומן ממש אחלה. יש גם כל מיני נקודות של קשר לאורך הדרך, מסבירים הכל, אז זו אופציה שאנחנו הלכנו איתה. אפשר לראות את המפל הראשון הגדול ברקע, יש פה כמה גשרים כאלה שצריכים לעבור, סופר מגניבים כי זה הכל חוטים, לא הכי יציב, אז תיזהרו, אולי אל תקליטו וידאו בזמן שאתם הולכים על הגשר. איזה יער גשם, יאללה. הגענו למפל האחרון, למען האמת שהוא לא חלק מהמסלול המעגלי, זה 350 מטר של עלייה, תודה שביל ישראל, איזה כיף, זה אחרי שביל ישראל כאילו הכל בקטנה. כמו שאפשר לשמוע, אנחנו על הכביש, ולאורך הכביש במונטה ורדה יש מלא נקודות תצפית חמודות כאלה, מרפסות קטנות שאפשר להביט בנוף, בשקיעה, אבל כמו שגם אפשר לראות, סופר מעונן, זה היום יפהפה והיינו בתוך שתיינו שקיעה מטורפת, אבל עננים הגיעו. בסוף הגענו לקלאוד פורסט שמאוד רציתי, אבל בחרנו בטרק במקום, שזו הייתה לדעתי בחירה טובה, הטרק באמת היה מדהים ויפהפה כמו שבטח ראיתם. הפרק הבא יהיה סוף סוף מהחופים של קוסטה ריקה, קצת גלישה ומסיבות, אז נתראה שם. סלמת.